שלום, שמי אלנה גלוזמן, מטפלת זוגית ומשפחתית מוסמכת, מטפלת EMDR, מחברת הספר משפחה אוהבת, המדריך ליצירת קרבה רגשית. אני רוצה לדבר איתכם היום על המצב שאנחנו כולנו נמצאים בו, מצב שפתאום צץ איזשהו וירוס שאף אחד לא יודע מה המקור שלו, אף אחד לא יודע מה ההשלכות שלו לטווח ארוך, לטווח קצר. והמצב הזה בלשון המעטה די מלחיץ, אוקיי? זה מלחיץ אתכם, הורים יקרים, וזה מלחיץ את הילדים שלכם. ופה אני אשמח לדבר בעצם כיצד ניתן לעזור לילדים בהתמודדות היומיומית הזאת, כשהם רואים אנשים אחרים הולכים ברחובות, במסכות, בכפפות, כשההורים שלהם מבקשים מהם לשים מסכה והילד לא תמיד מבין מה זה, אוקיי? אז הדבר הזה מעורר הרבה לחץ, הרבה פחד, הרבה רגשות נוספים שאליהם אני רוצה לדבר בסרטון הזה. בסרטון הזה ובסרטונים נוספים שאני מכינה בנושא הזה. עכשיו, קודם כל, המצב של הפחד שכולנו חווים אותו, זאת אומרת, הרגש הזה, זה רגש שאנחנו לא יכולים לשלוט עליו, זה רגש שפשוט מגיע בעקבות המצב הקצת לא נורמלי הזה, כן? והפחד זה רגש שהוא מאוד מאוד בריא, זה רגש שבא כעיקרון להגן עלינו. הפחד עוזר בהתגייסות של כל הגוף, הוא עוזר בהתגייסות של כל המחשבות כדי להתמודד, כדי להינצל מהמחלה, כדי להינצל מהמוות, כן? זאת אומרת, לרגש הזה יש השפעות מאוד מאוד חשובות. יחד עם זאת, כשאנחנו כל הזמן נמצאים במצב של הלחץ, במצב של הפחד, והמצב הזה הופך להיות כרוני, אוקיי? אז ואנחנו לא מורידים את הלחץ הזה, לא מורידים את המתח הגופני, בשלב מסוים זה יכול לבוא לידי ביטוי בתחושות שונות. יכולה להיות אצל ילדים, אם אנחנו מדברים, יכולה להיות רגרסיה, ילד שנגמל פתאום חוזר ככה לעשות את הצרכים שלו, בחיינות יתר, רגישות יתר, אנחנו רואים התפרצויות זעם גם אצל ילדים, גם אצל מבוגרים. למה זה קורה? זה קורה בעקבות המצב של הדריכות, שבן אדם שנמצא כל הזמן בדריכות וכל הזמן צריך לשמור על איפוק ולהיות מנומס ונחמד גם כשככה משתעלים לעברו, בשלב מסוים הוא מתפרץ באיזשהו שלב. יכולים להיות תופעות של כאבי בטן, של הבחילות, של כאבי ראש, כל מיני כאבים, אוקיי? זאת אומרת, תופעות שהן מאוד מאוד רגילות כתוצאה ממצב לחץ, גם מצב לחץ רגיל, לא רק מצב שקשור לווירוס הקורונה. עכשיו, כעיקרון, אז קודם כל אני רוצה באמת להסביר לכם שיש תגובות גופניות שאנחנו לא כל כך יכולים לשלוט עליהן, אבל אלה הן תגובות נורמליות, לטוב ולרע, תגובות נורמליות לאור המצב הלא נורמלי. כיצד הילד יתמודד עם המצב הזה? האם הוא יצא מזה די מהר, או האם זה יהפוך למשהו יותר בעייתי, למצב של פוסט-טראומה, זאת אומרת למצבים הרבה יותר קשים, יתפתח לחס וחלילה איזושהי מחלות פסיכיאטריות? בזה הורים יקרים, תלוי בתגובה שלכם, כיצד תגיבו למה שקורה עם הילד. פה אני רוצה לשים לב למשהו מאוד מאוד חשוב, כי הרבה פעמים הורים מתוך כוונות טובות, באמת, כדי לעזור לילדים, הם מנסים לא לדבר על המצב, להסתיר מידע, לא להרחיב יותר מדי, ואני רוצה להמליץ משהו הפוך לחלוטין. כן לדבר על המצב, ברור, ברמה של הילד, להסביר מה מתרחש כרגע, מה ההשלכות שיכולות להיות, אוקיי? אם אתם רואים שילד מתעניין, דברו על זה. למה זה חשוב? כי אם אתם לא תדברו על זה, הפנטזיה של הילדים שלכם היא כל כך מפותחת, שתאמינו לי, הם ימציאו לעצמם דברים הרבה יותר קשים ממה שעשויים לקרות בפועל. אז מאוד מאוד חשוב לדבר על זה. עכשיו, הרבה מאוד הורים מצפים מילד שהוא, ואנחנו שומעים הרבה מאוד המלצות של אנשי מקצוע, שהילד צריך לשתף, ילד צריך לדבר, ככה הוא מוצא את התסכול שלו, הכל נכון, הכל יפה. יחד עם זאת אני רואה הרבה מאוד משפחות שהילד לא כל כך יודע לדבר, הוא לא כל כך למד להביע את עצמו, להביע את
הקשיים שלו, אוקיי? עכשיו אנחנו לא מחפשים, לא שמים אף אחד, אבל כדי לעזור לילד, במיוחד בתקופה הזאת, ואתם רואים שמשהו קורה, אתם שמים לב לשפת הגוף של הילד, ואתם רואים שמשהו קורה, משהו מציק לילד, והוא לא מדבר על זה, דברו על זה בעצמכם, אבל לא על הילד, כן? דברו על עצמכם, על מה שאתם חווים, איזה רגשות צפים אצלכם, ועל זה שאתם חווים תחושה של פחד ומצב של חוסר ודאות ולא מבינים כיצד זה בכלל ייגמר ולחץ, אוקיי? יחד עם זאת אתם יכולים להגיד שאנחנו, בוודאי שאנחנו נתמודד עם זה, אבל אתם יכולים גם לתאר סיטואציות אחרות, לספר על אנשים אחרים ככה בסביבה שלכם, מיציק לכם, מעצבן אתכם, אוקיי? באופן הזה אתם מלמדים את הילד לשתף. בדרך הזאת הילד ילמד מה זה שיתוף, מה זה דיבור, מה זה שיח, כן? זה דבר ראשון. דבר שני, למה זה חשוב לדבר על עצמכם? כי בדרך הזאת הילד לומד שבעצם כל מה שהוא חווה, כל הרגשות הקשים האלה, הוא לומד שהרגשות האלה הם לגיטימיים, שאין בזה שום דבר פסול, כי הנה אמא כל כך חכמה ואבא כל כך חכם וכל כך חזק, הם גם מדברים על זה שזה מלחיץ אותם, שזה לא נעים להם, ואז זה גורם למצב שהילד מבין ש... הכל בסדר איתי, אני לא פסיכי, אני לא נורמלי, הכל בסדר איתי, וזה מאוד מאוד חשוב וזה מאוד מצוין. עכשיו בתקופה הזאת, עם זאת שיש השתקה של המשק, עם זה שהורים נאלצים לעבוד מהבית וילדים ככה מבלים הרבה שעות בבית, אני רוצה להגיד לכם שבתקופה הזאת יש הרבה גם מטוב, כי בעצם בתקופה הזאת זו הזדמנות נהדרת להכיר יותר טוב אחד את השנייה, לדבר יותר, להיות ביחד בפחד הזה, בלחץ הזה. אני מבטיחה לכם שזה, זאת אומרת, לפרק זמן, לטווח ארוך, אתם תראו את ההשפעות מאוד חיוביות בשל השהייה הזאת ביחד, בשל הדאגה הזאת אחד לשנייה. עכשיו תנסו גם לשאול שאלות פתוחות, תנסו לבדוק מה זה שאלה פתוחה. כשאנחנו רוצים לדעת לדוגמה איך הילד מרגיש ומה מטריד אותו, אז אנחנו פשוט שואלים שאלה, ככה מכניסים הרבה אוויר לתוך הריאות ומחכים לתשובה, אוקיי? אנחנו לא נותנים תשובות במקומו, אנחנו לא מנסים לעזור לו, אוקיי? הילד שלכם, אני מבטיחה לכם שהוא יודע מה זה אומר, מה מטריד אותך או מה אתה מרגיש, וזה בסדר, תחכו לתשובה. אני רואה, אני קוראת ככה בקבוצות פייסבוק על כל המטלות שהמורים נותנים, ו ואתר האופק נופל ואתר מתח נופל, ואז הרבה פעמים הורה ככה יכול להתעצבן ולחוס על המורה, על הילדים, על מנת, אם אנחנו מדברים על התמיכה בילדים, כיצד לתמוך בילד, כיצד לעזור בילד, תנסו לראות את המצב הזה מתוך ככה בעיניים של הילד, מה בעצם הוא מצפה מכם, מה היה רוצה, באיזו דרך היה רוצה שתעזרו לו, אוקיי? ויכול להיות שהדרך היחידה שהיה רוצה זה פשוט שתקשיבו לו, תקשיבו לתסכולים שלו, כן? ופשוט תגידו לו, אני מבינה באמת שזה לא נעים, אני מבינה באמת שזה מכעיס, אוקיי? אל תרוצו לפעול, אל תרוצו לעשות איזשהם פעולות לפני שהבנתם מה הבעיה, ולפני שהבנתם אם הילד בכלל צריך את העזרה שלכם, יכול להיות שהוא לא צריך. אז לפני שאתם, שוב, מתוך כוונות טובות, אני יודעת שזה מתוך כוונות טובות קורה אצל רוב ההורים, תשאלו שאלה. האם אתה רוצה בעזרתי? האם יש צורך בזה, אוקיי? זה מה שנקרא לגלות אמפתיה, זה מה שנקרא לגלות חמלה, לגלות עניין, להבין, זה תחושה של ההבנה שברגע שהילד, וגם זה קשור למבוגרים, ברגע שבן אדם מבין שבעצם מתעניינים, אוקיי, רוצים להבין מה בעצם הוא צריך, זה, קודם כל, זה תחושה הכי נהדרת בעולם, וזה באמת חוויה שהנה באמת רוצים לדעת מה אני רוצה, ובאמת אכפת לאנשים אחרים ממני. אז
אני מבטיחה ככה, עוד דבר אחד לגבי חיבוקים ונשיקות, זה חלק מאוד מאוד חשוב, ואנחנו בוודאי שבמשפחות מאוד חשוב לחבק ולנשק, אבל לאור ההנחיות של משרד הבריאות, וככה אנחנו רואים שיש אנשים שחולים, שזה בדרך כלל גם, לא בדרך כלל, אבל יש גם משפחות שגם הילדים נדבקים, אז בבקשה, תשמרו על עצמכם ותשמרו על הילדים שלכם. אז אני מבינה שלפעמים ככה בא לחבק, אבל אפשר ככה לנשק בראש, לחבק ככה, לנסות לא לנשום אחד בשנייה, תשמרו אחד על השנייה, ואפשר להיות קרובים, לא, גם לא במגע, אוקיי? כל מה שדיברתי מקודם, זה מה שעוזר בעצם להתקרב לילדים, להבין מה הם צריכים מכם יותר מכל. וכל שאלה שאתם צריכים, אתם מוזמנים לכתוב או מתחת ככה לסרטון או בפרטי. אם יש לכם איזה שהם התלבטויות, אם יש לכם איזה שהם הסתייגויות, איזה שהם שאלות שאתם לא כל כך מבינים אם אתם עושים את זה נכון או לא נכון, בבקשה תתייעצו עם איש מקצוע. אל תישארו עם זה לבד. והכי חשוב, תשמרו על עצמכם ועל הילדים שלכם. הייתי איתכם, ילנה גלוזמן.